אנחנו מאוד שמחים לארח את הרב ישוע בן מאיר. רוצה להציג אותו, ואני קצת חושש באיזה תואר להציג אותו. אני אגיד לכם גם למה. לפני הרבה שנים, בליל כ"ח באייר, הזדמנתי מחוץ לישיבה, לישיבת מרכז הרב. בטעות נשארתי בחוץ, ראש הממשלה הגיע, לא נותנים להיכנס. והזדמן המצב שאני והרב בן מאיר עמדנו ביחד. לי לא נתנו להיכנס, הרב בן מאיר הציעו להיכנס. אמרו לו, לשומר, זה הרב בן מאיר, תכניס אותו, הוא ראש ישיבת ההסדר באפרת. הרב אמר הרב בן מאיר, זה התואר שלי פה. אמר, תשמע, הוא אחיו של שר החוץ, של סגן שר החוץ, של יהודה בן מאיר. זה התואר שלי. אמר, מה זה, אבא שלו היה, זה התואר שלי פה. אז איך אתה רוצה שיגידו? תגיד, אני בוגר הישיבה פה, אני בוגר ישיבת מרכז הרב, זה התואר המכובד. אז אחרי כל התארים האלה, אני שמח שהרב בן מאיר נענה לבקשתנו. אני רואה לדבר על נועל חניבל, כל הצדדים המורכבים של זה. גם על זה אני אומר, הגשנו פה עם קצין בכיר, קצינים הבכירים ביותר, ואמרנו לו שדובר על נועל חניבל, הוא שאל אותנו, במה מדובר? במה מדובר? שאל כמה פעמים, לא מכיר. אז כנראה שאי אפשר לדבר על נועל חניבל. אבל בכל אופן, הרב ישוע בן מאיר הוא גם אביו של קצין מודיעין ראשי, שהתחלף בעוד שבועיים. אז כנראה שהוא בכל אופן יודע שיש על מה מדובר. בבקשה. תודה רבה, תודה. קודם מה שאני יודע, אני רק יודע מעיתונים ומתלמידים. מעבר לזה, אני לא יודע שום דבר שיש בעולם. למיטב הבנתי, יש בצבא הבנה שאם יש איזשהו הליך קרבי, מלחמתי, או אפילו הליך תקיפה טרוריסטי, שבו אויבינו מסביב, בעיקר ארגוני הטרור, חלק מהמדינות שמסביבנו הם לא הרבה יותר טוב מזה, ייקחו בשבי חיילי צה"ל, הרי החייל הזה ישמש כאמצעי לחץ אדיר, וגם אם היום יש הבנה לא לשלם יותר מחיר מופקע לחיילים, שחייל יושב בשבי במשך שנה, שנתיים, חמש, שש שנים, תהיה אירוזיה בדעת הקהל, והציבור הישראלי לא בנוי לעמוד בעובדה הזו. אויבינו יודעים לנצל היטב את הדבר הזה, לעשות את המלחמה הפסיכולוגית כדי להכניע את דעת הקהל, שבסוף מכניע בכל מדינה דמוקרטית, גם בישראל, את מקבלי ההחלטות שיש בדבר. ולכן יש לעשות כל מאמץ שחייל לא ייפול בשבי. המאמץ הזה כולל שני רגליים, שאני בעיקר רוצה לדבר על הרגל השנייה, על הצד השני, הרכיב השני. הרכיב הראשון הוא לעשות אש מסיבית, לא לאפשר למחבלים לצאת מהמקום עד שתופסים אותם, משחררים את החייל ופוגעים בהם בצורה נדרשת כדי לשחרר את החייל. האלמנט השני שבמסגרת האש הזו יכול לקרות, שגם אותו חטוף ייפגע חלילה. זה מעורר בעצם שאלות בשני תחומים. תחום ראשון, האש המסיבית הזו יכולה לגרום נזק ופגיעה לאזרחים שנמצאים בסביבה שבה החייל נחטף, כמו שקרה בצוק איתן באזור רפיח. בעיה שנייה כמובן היא הבעיה של הפגיעה בחייל שהוא חייל בצהל משלנו. אז אני רוצה לומר לבעיה הראשונה בית כמה מילים בלבד. ואני יודע, דעתי, אני לא רוצה לדבר על זה עכשיו, זה נושא בפני עצמו. אם אחרי הפעם לא ילמדו לקח ויזמינו אותי פעם עוד פעם, אז אני אהיה מוכן לדבר על הדבר הזה. אבל לעניות דעתי,
החוק הבינלאומי, דיני המלחמה, מחייבים גם אותנו, גם מבחינת ההלכה. וזה משלוש סיבות. אני אדמה מהקל אל הכבד, מהפחות חשוב על יותר חשוב. הכי פחות חשוב הוא, כי אין ברירה. היא נצפצף עליה, אז העולם כולו יראה נגדנו, וירדוף אותנו, גם ככה הוא לא כל כך אוהד אותנו. אבל חבל שהוא יהיה גם צודק, אז לכן צריך לזהר. הסיבה השנייה היא, מפני חילול השם. לא יכול להיות שאנחנו נציג את מדינת ישראל ואת עם ישראל ואת תורת ישראל כדש ומצוג אחר שמצפצף על כל ההסכמות הבינלאומיות וכל מה שיש בהם. והתורה אומרת, כי חוכמתכם לעיני הגויים, איזה חוקים ומשפטים ישרים יש, אנחנו לא יכולים ולא צריכים, ואסור, יהושע לא מפר את בריתו עם הגבעונים ששיקרו לו והכשילו אותו, אומרת הגמרא בגלל חילול השם. בגלל שאסור לעשות דבר כזה שהוא גורם לחילול השם. אבל הסיבה השלישית והחשובה ביותר היא סיבה הלכתית, אינרבית, פנימית, בתוך הדבר. הוא שאחד השאלות הגדולות היא למה בכלל מותר לעשות מלחמות? אז הרבה דנו בנושא הזה. יש שאלה, דווקא לאחרונה, כמעט שאלה כזו למיישה שהגיע אלינו, אבל יהודים במרוקו, מרוקו הייתה כידוע מדינה של שודדי ים, והם תפסו אוניות, קרוב לצרפת גם אוניות צרפתיות, ישדדו את האוניות וגם את האנשים, ואת הנשים מכרו לשפחות ואת האנשים לעבדים. כל מיני נשים, אני לא יודע אם קראו להם הגר או מה, אבל מכרו אותם לשפחות. ויהודים במרוקו שהיו עשירים קנו שפחות ושאלו, האם מותר לי להחזיק שפחה צרפתייה כזו מעל לשנה? כיוון ששפחה כנענית מגלגל איתה י' בית חודש, כתוב, 12 חודש מנסה לשכנע אותה להתגייר, ואז אם היא לא רוצה, הוא צריך למכור אותה, אסור לה להיות שפחה של אדם בישראל. כי ישראל, עבד כנעני או שפחה כנענית, צריכים לגייר בתוך שנה. להדביל, לא לגייר ליהדות, לגייר לעבדות, אבל לעבד כנעני שחייב במצוות כאישה, אישה, גם היא חייבת במצוות כאישה. ונשאל בדבר הזה המחנה אפרים, והוא אומר לו, מותר לכם להחזיק אותה יותר משנה. למה? אומר המחנה אפרים, אומנם כתוב בגמרא שבכיבוש יש לגוי קניין הגוף, הוא יכול למכור לכם את השפחה, אבל זה רק בכיבוש חוקי, לגיטימי. אבל שדידת ים נוגדת את החוק הבינלאומי, לכן היא לא חוקית. לכן הכובש יש לו רק קניין ממוני, אין לו קניין הגוף. לכן גם הוא לא יכול למכור לכם קניין הגוף, רק קניין ממוני. לכן זה לא באמת שפחה כנענית, והיא יכולה להמשיך לעבוד בבית, ואין לה דין שפחה כנענית. דברים יותר מפורשים בדברים אחרים, בסגנונות אחרים, בהקשר אחר, בקונטרס אחרון ושולחנו אחריו, שהוא מדבר עם מלך כבש מדינה, ומחלק בתוך המדינה הזו דברים לעבדיו הנאמנים, אם ליהודים מותר לקחת או זה גזל. למשל הוא אומר, אני את המונופול של חברת חשמל במדינה הזו שכבשתי, אני נותן לשר היהודי הזה שמימן לי את הקרב. הוא יתעשר מזה. אומר השולחן ערוך הרב, במושש, אני לא אביא את כל המקורות, כי אמרנו שדבר זה רק באמת, אז הוא אומר לא, כן, בתנאי, שהמלך הזה הוא מלך חוקי. מה זה מלך חוקי? כתוב בגמרא שטבעו יצא בעולם, הגמרא מדברת לגבי שמות שבגיטים, שאת המטבע שלו מקבלים, הוא מוכר על ידי האומות המוחדות. לא שהוא מוכר על ידי הסנהדרים, אין סנהדרים בזמן שולחן ערוך הרב, אין סנהדרים בגלות, הוא מוכר על ידי האומות, אבל אם האומות מרגישים שהוא לא חוקי, ניקח כדוגמה, אם רוב העולם לא מכיר בבחירות במזרח אוקראינה ולא מכיר במדינה הזו כמדינה, פשוט, אז היא לא מדינה, אז הוא סתם גז ואסור ליהודי לקבל ממנו שום דבר, כי הוא לוקח מן הגזל. ואחרון אחרון חביב, בנושא הזה, מורי ורבי, הגאון הרב ישראלי זצ"ל, בספרו ארץ חמדה, שמעריך מאוד בדברים, וכותב שכל מקור ההיתר של מלחמה, הוא כי זה מה שמקובל בין האומות. ואם האומות יאסרו מלחמה, אז היא תהיה אסורה. ולכן, המלחמה מותנית במקובל בין האומות.
ולכן המשפט הבינלאומי, אני לא אכנס פה לצד המשפטי, המשפט הבינלאומי הנוהג, לא ההסכמי, שהוא פחות חשוב במשפט הבינלאומי, לא החוקים, האמנות, אלא המקובל במנהגי העמים, מחייב. אבל, יש פה אבל גדול מאוד, כל זה במלחמת רשות. כי כשאנחנו נלחמים מלחמת רשות, אנחנו נלחמים מלחמה שההיתר שלה הוא כמו כל היתר. יש אומרים שבמלחמת רשות בעם ישראל יש היתר מיוחד, שהרי הגמרא לומד את זה מפסוק, אבל בפשט הפסוק הזה נדרש להתיר לסכן חיי יהודים כדי לעשות את המלחמה. אבל לעשות את המלחמה עצמה זה היתר כללי, ככה גם מסביר הנציב בתורה בכל מיני מקומות, כולל בספר בראשית. אבל במלחמת מצווה, ההיתר שלנו לעשות את המלחמה, לא היתר, המצווה, החיוב, הוא נובע ממצוות התורה. ניקח דוגמה, החוק הבינלאומי היום אוסר לעשות מלחמות. רק מלחמת הגנה מותרת, אסור לפתור סכסוכים על ידי מלחמות. אבל התורה ציפתה אותנו לכבוש את הארץ ולרשת אותה. אם כן, כמובן שהחוק הזה לא יגבר ולא ייגע, או אפילו לא מתווכח, אמר, איזה, הוא שקוף מול דין התורה, שהיא אומרת שאנחנו חייבים לכבוש את הארץ, ואנחנו נבצע את דין התורה. תורתנו הקדושה מצווה עלינו, שאם יש המלאק, אנחנו צריכים להרוג אותו. טף ונשים, כולם, עד האחרון. חוק הבינלאומי אמר שאסור להרוג טף ונשים. אנחנו נגיד לחוק הבינלאומי, במתות המנח, אנחנו עושים את מצוות בורנו יקרח. אולי באמת לכן אין המלאק, זה לא יקרה כרגע, אנחנו לא מוצאים אותם. על שיבוא הזמן שבאמת יבינו כולם ושם השם יקרא על העולם כולו. אז לכן במלחמת מצווה ברור שמערכת היסודות והחוקים שונה. ועם כל זה עדיין במגבלות ספציפיות לדעתי הצורת ניהול המלחמה עדיין צריכה להיות בדרך המקובלת בין האומות. ולכן אם היה מקובל בין האומות משהו שאוסר נועל חניבל לפגוע באזרחים, זה היה באמת בעיה גדולה מאוד לעשות את זה, והיינו צריכים למצוא היתרים אחרים. כמובן שההיתר הכי פשוט הוא פיקוח נפש, אבל אין פה פיקוח נפש, כי עד רבה, יכול מאוד להיות שהחייל ייפגע ויערג יותר בדרך הזו. אבל מה, ברוך השם, החוק הבינלאומי לא אוסר נועל חניבל, הוא לא מדבר על נועל חניבל, הוא לא אוסר השגת מטרות שאין שום דרך אחרת להשיג אותה, שחשובות, ולנו זה חשוב וזה מובן ומשכם. ולדעתי בסוף כל הבירורים אחרי גם הפרקליטות הצבאית מסכימה עם זה, גם רבים מהמשפטנים בעולם מסכימים עם זה, חוץ מאלה שכל מה שאנחנו עושים לא בסדר, ולדעתי גם הדברים האלה יותר יצאו לאור בבירורים שיהיה בעקבות צוק איתן בשנים הבאות, לפחות שאותם אנשים אובייקטיביים שמבינים באמת את חוקי המלחמה יבינו שזה דבר לגיטימי ונכון בדבר לעשות אותו. בכל אופן ככה מקובל על הפרשנות המשפטית שלנו ולא רק שלנו, ולכן אין לנו בנושא הזה בעיה, כמובן כל עוד שבפרופורציות לא זורקים פצצת אטום, אבל לא על זה מדובר, צבא שלנו באמת פועל בפרופורציות. הבעיה הגדולה היא, ובאירועים שונים יכול מאוד לקרוא, ונשאלתי הרבה פעמים, לכן נכנסתי לשאלה הזו, שאנשים אומרים לי, תראה, אנחנו עושים איזה פעולה כזו וכזו, השאלות עלו לפני צוק איתן, צוק איתן זה היה יותר מאוחר, ואנחנו יודעים שההוראות שלנו במקרה, ואנחנו רואים שמישהו נכתב, לתות מכת אש מסיבית כדי למנוע את החטיפה. אם רואים רכב בגבול לבנון שחטף חייל, לירו על הרכב, לעצור אותו בכל מחיר. גם אם יש אפשרות שייפגע, אפשרות אפילו סבירה מאוד, ייפגע החייל שלנו שיושב בתוך הרכב. האם זה מותר או אסור לעשות את הדבר הזה, מבחינת ההלכה? ועל זה אני רוצה בעיקר לדבר בזמן שנותר לנו. אז יש פרשה מעניינת מאוד, הבאתי אותה במקורות, שמתחיל מהמקור השני בפרק למד א', פסוקים א' ו' בשמואל, ופלישתים נלחמים בישראל, וינוסו אנשי ישראל מפני פלישתים, ויפלו חללים בהר גלבוע, וידבקו הפלישתים את שאול ואת בניו, ויקו פלישתים את יונתן ואת אבינדב ואת מלכישוע בני שאול. ותכבד המלחמה אל שאול, וימצאו המורים אנשים בקשת, ויחל מאוד מהמורים. ויאמר שאול לנושא כליו, שלוח חרבך ותקריני בה, פן יבוא הרעילים האלו את קרוני והתעללו בי. ולא אהבה נושא כליו, כי ירא מאוד, ויקח שאול את החרב ויפול עליה.
והיה נושק אליו כי מת שאול, ויפול גם הוא על חרבו וימת עמו. וימת שאול שלושת בניו ונושק אליו, גם כל האנשים ביום, כל אנשיו ביום ההוא יחדיו. אם כן, שאול מתאבד. מתאבד במלחמה. אסור להתאבד. למה הוא מתאבד? מה ההיתר שיש לו להתאבד במלחמה? יש מקרה נוסף, לא בתנך, של התאבדות קולקטיבית, זה במצדה. הרב גורן, שכונו לברכה, כתב על זה בריכות, על השאלה הזו של התאבדות במצדה. בנאום שמפקד מצדה נועל, או יותר נכון, ששם בפיו יוסיפוס פלביוס, הוא אומר, אם הם יכבסו את מצדה ויקחו אותנו, ימכרו אותנו לעבדים. אבל זה, הנאום לא ודאי, ברור שיוסיפוס פלביוס לא שמע אותו, השאלה אם הוא שמע איזה שהם הדים ממה שהיה שם. ברור שהם התאבדו, זה כנראה נכון מבחינה היסטורית. התאבדו כשראו שמצדה עומדת ליפול. ואנחנו לא יודעים עד כמה ההתאבדות הייתה נכונה הלכתית או לא. אבל עם כל הכבוד לאנשי מצדה וכדומה, שאול, מה זה, משיח השם, כתוב בנביא שהוא התאבד. שמואל, בהתחלה בשמואל, בפרק כ"ח קודם, שאול הולך ושואל באוב, מעלה את שמואל, אחרי שאף אחד הוא לא מצליח לדעת מעת השם מה לעשות. השם מתעלם ממנו. אז הוא מעלה, ותאמר האישה את מי אעלה לך, ויאמר את שמואל העלי לי. ותראה האישה את שמואל, ותזעק בקול גדול, ותאמר האישה לשאול, לאמור, למה רימיתני ואתה שאול? כלומר, כשהיא הראתה את שמואל, היא הבינה שהוא שאול. חז"ל אומרים שכל העולים בלוב עולים הפוך, עם הרגליים למעלה והראש למטה, וזה לא ודאי שלא כפשוטו. והיא ראתה ששמואל עולה ישר מפני כבודו של שאול, כי הוא מלך. לפני המלך לא עושים סלטות. אז לכן היא הבינה שהוא שאול, ושאול הרג את כל הדורשים באוב, כי זה אסור על פי ההלכה. על פי התורה, חייבים מיתה. לכן ותירה מאוד, למה רימיתה לי? רצית לבדוק אם אני באמת. והיום עלה, מה תוארו? והיום עלה המלך, אל תראי, כי מה ראית? ותאמר האישה אל שאול, אלוהים ראיתי עולים מן הארץ. אז איך היא ידעה בגלל זה שהוא שאול? אז אמרו, חז"ל נתנו את ההסבר שלהם, זה לא הנושא. והיום עולה מה תוארו, ותאמר איש זקן עולה והוא עוטה מעיל. והידע שאול כי שמואל הוא, ויקוד אפיים ארצה וישתחו. ויאמר שמואל לשאול, למה הרגזתני לעלות אותי? למה עשית את זה? ויאמר שאול, צר מאוד ופלישתים נלחמים בי, ואלוקים שר מעליי ולא ענני. עוד, גם ביד הנביאים, גם בחלומות. ויקרא לך להודיעני מה אעשה. אתה נביא הבית שלי. אתה משכת אותי, אתה זה, מה לעשות? ויאמר שמואל, ולמה תשאלני והשם שר מעליך והיא ערך לך? הקדוש ברוך הוא לא רוצה, לא רוצה לראות לך. ויעש השם לו כאשר דיבר בידי, ויקרא השם את הממלכה מידיך, ויתנה לך הרע לדוד. כאשר לא שמעת בקול השם, ולא עשית אחרון אפו במלאק, על כן הדבר הזה עשה לך השם היום הזה. ויתן השם גם את ישראל עמך ביד הפלישתים, ומחר אתה ובניך עמי, גם את מחנה ישראל ייתן השם ביד הפלישתים. זה מה שאומר שמואל אחרי מותו. שאלה גדולה היא, מה התוקף של הדברים האלה? ששמואל אומר. אז המדרש מדבר על זה. אומר המדרש בילקוט שמעוני, רבי יונתן אומר, כל הנביאים נתנבאו בחייהם, שמואל נתנבא בחייו ולאחר מיתתו. שאמר שמואל לשאול, אם אתה שומע לעצתי ליפול בחרב, תהיה מיתתך כפרה עליך והיא גורלך עמי במקום שאני שרוי שם. זו הדרשה שתקף נראה אותך. מחר אתה ובניך, ומחר אתה ובניך אמי, שחז"ל דרשו אמי במחיצתי, בגן עדן, במחיצה שלי. אז זה מה שיהיה. אבל באיזה תנאי? בתנאי שאם אתה שומע לעצתי ליפול בחרב, ושמע שאול לעצתו ונהרג הוא בניו עמו, שיהיה חלקו עם שמואל הנביא, שנאמר אמי אמי במחיצתי. אם כן, הפירוש הזה שרבי יונתן במדרש אומר לנו מספר דברים. קודם, מה שנאמר לו, למרות ששמואל כבר מת, יש לו תוקף של נבואה. וזה מקרה חד פעמי. אין עוד נביא שמתנבא אחרי מותו. רק שמואל פעם אחת בהיסטוריה התנבא אחרי מותו, ויש לזה תוקף של נבואה. נבואה יכולה גם לשנות הלכה בהוראת שעה.
והנביא אמר לו, אתה תתאבד. אם אתה תתאבד, אתה ושלושת בניך תהיו, ימחה לכם החטא של המלאק, ותעלו לגן עדן. אם לא תתאבד, לא. ואם כן, שאול עושה פעולה, שנאמרה לו הוראה מנביא, הוראת שעה, לעקור דבר מן התורה. שזה בוודאי נכון מה שהוא עושה. מבחינת ההלכה, מה שהוא עושה, מצד אחד נכון, מצד שני אין לו שום משמעות היסטורית לעתיד, כי זה, אין לנו נביאים שאומרים לנו להתאבד יותר בזמן הזה, אז ממה, זה עובר מלימוד ההלכה ללימוד התנ"ך והמדרש. אבל לא קשור אליהם. ליפול בחדר זה ליפול על החדר? אולי זה ליפול בחדר זה תנאי שאתם נכון? לא, זה פשט פשוט, המדרש התכוון, וכתוב היפול על חרבו. על חרבו. ויקח שאול את החרב ויפול עליה. אז כנראה שזה, אז המדרש הבין שזה מה שהקדוש ברוך הוא, זה מה ששמואל מורה לו. להרג במלחמה? איך הוא יכול להרג? מה קורה? הוא יודע שהוא יעמוד במלחמה, יוצא למלחמה. אז זה לא שואלים אותו אם הוא ירג או לא, הוא יוצא למלחמה בכל מקרה. אם הוא ימות או לא, זה לא תלוי בו. תלוי בו רק אם הוא יתאבד. ככה כנראה הבין המדרש. לגבי יואב זה ודאי. מה? לגבי דוד ששמע את זה ודאי? אוריה, שהוא מתכוון שהוא יהרג. כן, אבל קודם לא הורגים אותו, זה גרמה. שולחים אותו כדי שהוא יהיה במקום שהוא למשימת התאבדות כזו. שולחים אותו, ונכון, וכמדומה שהגישה בחז"ל היא שזה לא מגדולי מעשיו של דוד הדבר הזה. זאת אומרת, היו דברים יותר גדולים שהוא עשה בחיים. אז, אבל שמה אין ראיה, הוא יצא בפקודה לבצע משימה, רק מי שנתן את הפקודה ואת המשימה, נתן פקודה מטופשת ומשימה לא נכונה, אלא שהיה לו סיבה למה הוא עשה את זה, כן? אבל זה לא שאדם מתאבד, כן? הוא לא עצה מיד שלו. אבל יש פירוש שני במדרש. הלל הזקן אומר, אמר שמואל לשאול, לא דייך שלא שמעת בקולי למחות את זכר המלאק, אלא גם לדרוש באוב. אוי לרועה ואוי לצונו, שבשבילך נתן הקדוש ברוך הוא את ישראל ביד פלישתים, שנאמר ויתן השם גם את ישראל עמך ביד פלישתים. כן, הפירוש השני במדרש אומר ששמואל בכלל לא אמר לו להתאבד. שמואל אמר לו, אתה רשע גדול. אתה רשע ששלו המלאק, ולכן הקדוש ברוך הוא לקח את ממלכתך ונתן לרעך, ועכשיו עשית חטא גמור ששאלת באוב, אין לך שום היתר לעשות את זה. ולכן, לא רק שאתה תהרג במלחמה, אלא גם עם ישראל ינגב במלחמה, בגלל שהמלך שלהם עשה כזה חטא נורא. ולכן אין פה לא נבואה, או נבואה שתנקפו במלחמה, אבל לא נבואה מצד הדין של נביא שחייב לשמוע בקולו גם לעבור על דבר מן התורה בהוראת שעה. לא הדין הזה של נביא יש פה. אגב, גם הדין שכתוב בהלל, אם היה בא אליי שאול אחר כך ואומר לי, מה לעשות? זה מה ששמואל הנביא אמר לי שאני הולך להפסיד במלחמה? הייתי אומר לו, תשמע, אתה צעיר מדי, אתה מלך ראשון, אבל תדע שחזקיהו אמר שמסורת בידו מבית דוד, מבית דוד, שאפילו חרב חדה מונחת על צווארו של אדם, אל יתייאש מן הרחמים, תעשה תשובה ותתפלל. והקדוש ברוך הוא יעזור, כי נבואה לרעה יכולה להשתנות. ולכן, אם הוא אמר לו נבואה לרעה, זה יכול להשתנות. מה הגדר של הדבר? לעומת זאת, בדברים שאומר רבי יונתן, קודם הוא אומר שיש איזה דין הוראה של נביא, שצריכים לשמוע. בית, הגישה הזו שאומרים חז"ל, זה לא תעשו למדרש הזה, זה כתוב בגמרא, אמי במחיצתי, זה נבואה לטובה, אולי. תכף נדבר על הנקודה הזו. אז אם כן, פה זה בערך עונש. זה רק דין של עונש, הוא אומר לו, והוא לא אומר לו נבואה מה לעשות בעניין. עכשיו, תורת אדם, הרמב"ן, בעניין ההספד, כותב, וכן מצינו, הוא אומר שלא משפידים מי שיתאבד, מי שאיבד את עצמו לדעת, הוא רשע, לא משפידים אותו, לא קוברים אותו בקברי ישראל כמובן, וכדומה, כמו כל מי שמת בנישו. יש היתרים היום בכל מיני דברים. אז כן מצינו בגדול שאיבד עצמו לדעת מפני האונס שמשפידים אותו, כגון שאול מלך ישראל שאיבד את עצמו, אלא שהיה עיבודו מותר לו. כי דמרים בראשית רבה, אך את דמכם לנפשותכם את ראש מיד, נפשותכם את ראש את דמכם,
יכול אפילו נרדף כשאול, תמוד לומר אח. כלומר, מקור האיסור להתאבד, תתרח את נפשותיכם ידי מדרוק, זה אך לא תמיד. יש מקרים שלא אדרוש את נפשותיכם, שזה מותר, ולכן מספידים אותו כי הוא לא עשה איסור. לפיכך לא היה בכלל מאבד עצמו לדעת, ונאנצו עליו כשלא ישפטו כראוי, כתמרין המבבות, והיום השם על שאול ועל בית הדמים, על שאול שלא נשפט כהלכה. כן, היה ביקורת על עם ישראל שלא סבדו את שאול כהלכה. למה היה צריך לספד כהלכה? הרי הוא התאבד. לא, לא היה מותר. אז דברי הרמב״ן טעונים הסבר. הסבר ראשון הם טעונים. אולי אני דילת מה שאני אוסיף ככה. אמרתי קודם, תלוי, נדבר על זה, אז טוב, נדבר, לא נתבלבל, נאמר הסבר בדברי הרמב״ן, ואז נחזור לנקודה הזאת. דבר ראשון, מה זה מפני האונס? מה זה האונס? אפשר להבין אונס שהוא פחד שיקחו אותו בשבי, יחילו לשם, יהיה ביזיון גדול, מלך ישראל ייפול בשבי של הפלישתים, הוא רצה למנוע את הביזיון. אפשר להבין שהוא פחד שיקחו אותו בשבי ויחריכו אותו לעשות דברים שהם יגרמו פגיעה בעם ישראל. כמו השבויים המערביים בידי דאעש שמשדרים כמה זה לא בסדר וכו'. אפשר להבין שהוא פחד שיקחו אותו בשבי ויחריכו אותו לעבוד עבודה זרה. העבודה זרה זה ירק ועל יעבור. החידה מביא, הכנסת הגדולה מביא, בשם, לא, בקווי איגר מביא בשם הברכי יוסף על השולחן ערוך. איפה הדין הזה כתוב בשולחן ערוך, שמי ש... אדם גדול שהתאבד מותר, כמו באותו לשון כמו הרמב״ן. הרבי קיוויגר מביא בשם יוסף החידה, שאדם שיודע שיחריכו אותו לעבוד עבודה זרה, והוא לא יוכל לעמוד ביצרו בגלל העינויים, מותר לו להתאבד כדי לא לעבוד עבודה זרה. זה חידוש גדול. כלומר, ברור שיעבוד עבודה זרה, אז יעריג ועל יעבור. הוא אומר, לא, אני יודע שיענו אותי, אני אדם קל לשבור אותי. ואני אעבוד עבודה זרה, לכן מותר לי להתאבד. אז השאלה מה זה מפני האונס שהוא מה שהתיר לשאול להתאבד? תשכו, רק התיר, לא מצווה, מותר לו, הוא לא נקרא מתאבד, משפיטים אותו, זה נקרא כאילו ככה, קצת בדיעבד. אומר היפה תואר, גדולי מפרשי המדרש, והאח בא למעט את שאול כשאול, אשר ידע כי ודאי ימות, כי כבר נאמר לו, מחר אתה ובניך עימי. אבל אחרים, גם אם אויביו יקיפו וחרב חדה מונח לצווארו, עשו לו לטרוף את נפשו באפו, ועל ימנע עצמו מן הרחמים, כי הקדוש ברוך הוא יציל בחסדו גם הלקוחים למוות ומתים להרג. כן, ברור שהמגמה ביפה תואר, וכמו שנראה תקף גם בחלק מהפסיקה ההלכתית, היא לצמצם מאוד את ההיתר הזה. לצמצם אותו מאוד. כי ההיתר הזה... הוא גם בפני עצמו בעייתי, וגם הוא פתח להרבה מאוד בעיות אחרות, ולהתיר כל מיני התאבדויות בגלל שיש לי כאבים ויש לי איסורים ומי יודע מה יהיה וכדומה וכדומה. לכן אומר היפה תואר שההיתר הוא רק לשאול, כי הנביא לא ציווה אותו להרג. הוא לא אומר כדברי רבינו יונתן. הוא אומר שהנביא אמר לו שהוא ירד, לכן ברור שהוא ירד. כי שמואל הנביא, שהוא נביא אמת, אמר לו שהוא ירד. אלא שזו קושיה גדולה, כמו שאמרנו קודם, זו נבואה לרעה, ונבואה לרעה יכולה להשתנות. הרי כל העניין הזה שאפילו חרף חדם מונחת על צווארו של אדם, על התייש מן הרחמים, הוא המלך לישעיהו, כשהוא אמר לו, אתה מת במחלה שלך. הוא אמר לו, עד בבלי תרוח, ויסום את פניו אל הקיר, מה, אני אתפנה לקודש ברוך הוא, מה אתה אומר לי? אין זה נבואה? נבואה, נבואה, אבל נבואה לרעה יכולה להשתנות לטובה. אז צריך להגיד שהיפה תואר הבין שיש בו גם נבואה לטובה. למה? כי הוא אמר, מחר אתה אימי, אימי במחיצתי. האמת היא שמלשון הפסוקים, בירמיהו זה יותר מפורש, אבל ירמיהו אומר את זה... לנביא השקר או נביא האמת שמשקר בנבואתו, מלשון הפסוקים משמע ככה, בדרשה של נביא, אשר יקום הנביא ההוא, הוא הדבר אשר ציוויתי,
חז"ל אומרים שזה בנבואה לטובה, וככה מבואר בירמיהו, משמע שאחד המבחנים של נביא, איך נדע אם הנביא אומר אמת או שקר, אחד המבחנים של נביא זה נבואה לטובה אם היא מתקיימת. אם היא לא מתקיימת, הוא נביא שקר. זה המבחן. אם זה המבחן של הנביא, הסיבה שזה חייב להתקיים, זה כי אנחנו בוחנים את הנביא לפי התוצאה. אז אם כן, הקיום צריך להיות קיום שאנחנו רואים. אנחנו דיינו בעולם הזה. מה קורה לשאול אחרי שהוא מת, שהוא במחיצתי? זה אנחנו לא יודעים. אבל כנראה שהיפיתו הריבים, שזה לא שאלה רק איך נדע שאתה נביא אמת, זה רק מבחן, בוחן הנביא, אלא סוג של דרך בירור אמיתת נבואתו, אלא זה דין יסודי בנבואה. הקדוש ברוך הוא לא אומר דברים על ידי נביא שלטובה, אז הם לא חוזרים בהם. לא בגלל שאנחנו רק נוכל לבחור. ממילא זה כמובן גם סימן אם הוא נביא אמת. אבל לא הסיבה היא בירור הנביאות, אלא זה רק סימן. הסיבה היא כי ככה חוק חקק הקדוש ברוך הוא בעולמו, שנבואה לטובה. וממילא שאול ידע, כיוון שיש בנבואה הזו לטובה שאימי במחיצתי, אני בוודאי אמות ולכן מותר לי להתאבד. שוב הדבר הזה הופך אותו למקרה כמעט חסר משמעות הלכתית מעשית. כי אנחנו יודעים, למשל בארגוני חבלה וכדומה, הם יעשו כל מה שהם יכולים לשמור בחיים את החטוף. כיוון שערכו הרבה יותר גדול כשהוא חי כמובן. לכן לא בטוח שהוא ירד. השח פוסק ככה להלכה. כשאול המלך, ככה כתוב בשולחן ערוך, כן גדול המאבד עצמו לדעת והוא אנוס כשאול המלך, אין מונים ממנו כל דבר, כשאול המלך שהרג את עצמו לפי שראה שהפלישתים יעשו בו כרצונם ויהרגו. זה הכוונה. עשה בו כרצונם, יעשו בו כרצונם, זה העונש, ובסוף יהרגו אותו. בו ביום הוא ממילא ימות. אז מותר לו את החיי שעה להקדים, כיוון שהוא בוודאי ימות בו ביום, שהרי כולנו בוודאי נמות אי פעם, אלא ימות בו ביום, זה רק חיי שעה קצרים, כדי למנוע את היעשו בו כרצונו, את החילול השם שיהיה בדבר הזה. הגרא, מעניין, הרבה פעמים הגרא יודע לכתוב, הימשך. הוא הגרא לא כותב את זה. הגרא אומר, וכן גדול, ממה שכתב בפרק הראל, שנאנצו על שלא הספידו על שאול, כמו שכתב ראשית רבה פרשת נוח, יכול אפילו לדעת כשאול תמיד לומר אח. והוא לא כותב עין שח. מזה אני חושב, לא ראיה מוחלטת, אבל נראה שהוא לא מסכים עם מה שאמר השח. איזה אלמנט הוא לא מסכים? שצריך להיות שוודאי שימות. וכן הגרא, לפי הבנתי, מרחיב את היריעה. והוא אומר לו, באמת, כשיודע אדם שהוא עומד ליפול למצב שמכוח נפילתו יהיה חילול השם ויתעללו בו, מותר לו להתאבד כי למנוע את הדבר הזה. יש מדרש מפורסם על חורבן בית שני, שבו 400 ילדים וילדות שהיו בספינות ואמרו שהם יוצאים לקלון, אמרו, אם אנחנו מפילים עצמנו לים, יש לנו חלק עולם הבא? אמרו, כן, שכתוב, במצולות ים אשיב, לאום השם, ונפלו לתוך הים. ברור שהרוח במדרש היא רוח חיובית. לא הלכה, אבל זה רוח חיובית. יכול להיות שסתם מצלמים, ילדים, נערים ונערות, שירים, לא ידעו הלכה, התמודדו עם האינפורמציה שיש להם, האם יש לזה, רצו לטוב. אבל הרוח בהלכה היא ברור רוח חיובית בדבר הזה. שאם הוא יודע שהוא יעמוד לקלון, הוא יודע שיקרה כזה דבר, מותר לו להתאבד ולא לעשות דבר. אני אומר, לא כתוב, מותר לו? אתם רואים שגם הנושאי כלים בשולחן ערוך, אפילו הגרא לא הביא את המדרש הזה, כי לא כתוב, אבל פה בגמרא כתוב, גם הגמרא יותר חשובה מהמדרש, אבל גם בגמרא כתוב מפורש, שנאנסו על שלא ספדו את שאול כראוי, כלומר שהוא עשה פעולה נכונה, כי הרי מי שמאבד עצמו לדעת ולא בסדר, אסור להספיד אותו. ופה לא רק מותר להספיד, היה צריך להספיד אותו, והשלוש עבדו כראוי, נאנשו על כך. ממילא אנחנו לומדים הלכה שהוא היה מותר לו להתאבד. והגרה לדעתי, מזה שהוא לא מציין את השח, ולא מציין איזה שהן מגבלות, רק אפילו על ה... מה זה שיאנשו אותו, לא, אבל אפילו על זה, נראה שדעתו להרחיב. שיש מצבים שמותר לו לבן אדם לנקוט אמצעי ולהתאבד.
אם נכונים הדברים, הרי יצא שאם חייל רואה שהוא עומד ליפול בשבי, ועל ידי זה נפילתו בשבי, הוא מבין מה המשמעות תהיה למדינת ישראל שהוא נופל בשבי, מותר לו להתאבד. מכאן, ועד השאלה, אם מותר גם לי להרוג אותו, גם אם הוא מסכים, השאלה הזו היא שאלה אחרת לגמרי, ונסביר תקף למה. תזכרו שנושא כליו של שאול, שאול אומר לו להרוג אותו, נושא כליו מסרב. אז אם שאול אומר לו, שאול היה דמות חשובה מאוד, גם מבחינה הלכתית, הוא מנהל ויכוחים עם דוד המלך, עם המקדש במיל ובפרוטה, דייתי המיל ודייתי הפרוטה, נכון? ששם הלכה כמו דוד המלך, לא כמו שאול, אבל בכל אופן, יש, גם זה אפילו לא ברור, שאול הוא תמיד חוכם, הוא מלך ישראל, משיח השם, והוא אומר לנושא כליו להרוג אותו. ובכל אופן, נושא כליו לא הורג אותו. וכשהנער המלכי כנראה משקר ואומר לדוד שהוא הרג אותו, דוד הורג אותו, כי הוא שלח ידו במשיח השם. יכול להיות שהוא הורג אותו כי הוא מתפאר בזה כדי למצוא חן בעיני דוד, על זה לבד מגיע לך להריג. אבל בסופו של דבר, השאלה אם מותר להתאבד היא שאלה ראשונה. עכשיו השאלה אם מותר לי להרוג אותך, או רק לך מותר להתאבד. אז הבאתי בזה בקיצור את המנחת חינוך. מנחת חינוך אומר, הנה המאבד עצמו לדעת, אינו בכלל לאו דלא תרצח. רק חייב מיטה בידי שמיים כבוה ברמב״ם. ונפקמינה אם שבר כלים בשעת מעשה. כלומר, מה הוא שחייב מיטה בידי שמיים? הרי אם הוא לא הצליח, אז הוא לא איבד עצמו לדעת. סתם עם שני ידיים שמאליות. ואם הוא כן הצליח, אז הוא כבר מת. אבל זו עבירה שהעונש עליה זה מיטה בידי שמיים. למה זה לא בכלל לא תרצח? כי זה לא נלמד מהפסוק של לא תרצח. זה נלמד מהפסוק, אך את נפשותיכם ידיכם את ראש. פסוק בספר בראשית. אז זה לא רציחה כשאדם הורג את עצמו. אומר המנחת חינוך, מה היא נפקמינה? למה אני מדבר על הדבר הזה? בשביל סתם בשביל להגיד, לומר, לא, יש נפקמינה גדולה. אם בזמן שהוא התאבד, הוא שיבר כלים. אז אם הוא חייב מיטה ממש, כי הוא רוצח, הוא עובר על לא תרצח, למרות שהוא מת כבר מעצמו, אבל זה כאילו מדרה במיני, כיוון שאדם עשה מעשה בזמן שהוא מתחייב מיטה, הוא פטור על דיני ממונות שיש בו. ממילא הוא פטור על הכלים, ואי אפשר לתבוע את הכלים מעזבונו. לעומת זאת, אם הוא לא עבר על לא תרצח, הוא רק חייב מיטה בידי שמיים, במיטה בידי שמיים אין כאילו מדרה בידי, רק במיטה בידי אדם. במלכות יש כאילו מדרה בידי אם הוא לוקה. לא, אבל במיטה, במיטה, חייבי מיטות בידי אדם, אפילו אם הוא לא באמת חייב מיטה, כי הוא שוגג, כי הוא לא משנה. בכל מקרה, יש כאילו לדרמני. אז גם פה שהוא לא יכול להרג כי הוא כבר מת, יש כאילו לדרמני. אז יש נפקמינה להלכה. ממילא אומר המנחת חינוך, הוא לא עובר על לא תרצח. ואז השאלה היא מאוד גדולה. אולי כל מה שהותר לבן אדם לעשות פעולה כזו כדי שלא יאנס ולא יהיה חילול השם וכל מה שאמרנו, זה מותר אך ורק בתנאי שהוא הורג את עצמו. אבל במידה ומישהו הורג אותו כבר יש לו תרצח, אולי לו תרצח לא נדחה מפני הסיבות, הלימוקים האלה שדוחים לב חשוב. איך אנחנו יודעים שחייה מיטה בידי שמיים? כתוב בתורה, אך את נפשותיכם מידיכם את ראש, אני הקדוש ברוך הוא את ראש, זה מיטה בידי שמיים. אבל אולי בלא תרצח זה לא נדחה. שוב אני אומר, לצערנו ההיסטוריה של עם ישראל בדברים כאלה מלאה בהבל, כולנו יודעים, גם אומרים בקינות ופיוטים רבים על מסע הצלב, על קהילות בגרמניה שהתאבדו וכדומה. יש בחלק מן המקורות, שוב, אני הייתה מקום של תורה באותה תקופה, עוד רוב הישיבות הגדולות בוודאי ביהדות אשכנז היו בגרמניה, אלה הערים שבאמת היה נגדם מסע הצלב, ושהתאבדו לא במספרים מאוד גדולים כמו פה 36 אנשים, פה ככה, אבל הקהילות היו קטנות, אפילו בערים הגדולות היו קהילות קטנות יחסית. אבל בכל מקרה, בגלל שכל אחד הרג את עצמו, למה? כי ידעו שמיטלו בידי הצלבנים, יכריחו אותם להשתמט. אבל מה שכל הרג את עצמו, זה אמרנו, זה מובן, זה ראינו בשולחנות, כתוב שמותר, בטח לפי דעת הגר"א.
מה שכל אחד הרג את ילדיו, שם כתוב, שכל אחד הרג את ילדיו, ככה מדרשים, אז זה באמת ההיתר של החידה. בגלל שהוא ידע שהילדים לא יוכלו לעמוד בפני המצב, ובאמת יעבדו עבודה זרה, ולכן עברו אותה. בכל אופן, הרבה מקרים כאלה יש. הרב גורן על מצדה אומר, שאם אתה יודע, שאלה עלתה, ואיך קוראים לו? אני לא זוכר בשמות, אילן, שהשאיר פתק איך? אורי אילן. שהוא השאיר פתק ברגל, לא בגדתי. הוא אומר שאם יענו אותך למסור סודות, ואתה יודע שלא תוכל לעמוד בפני זה, סודות צבאיים שאתה יודע, אז מותר להתאבד כדי לא לפגוע בנת ישראל. הוא משתמך על הדין הזה בשולחן ערוך פה ובדברים נוספים. אבל שוב אני אומר, יש הבדל בין התאבדות לבין שאדם אחר בא והורג אותה. אז נאמר, כאן זה שרון רץ, נאמר עוד שני נקודות. באופן פשוט, אפשר היה להגיד שבן אדם כזה שעומד ליפול בשבי, הוא רודף. כי אם הוא ייפול בשבי, הוא יגרום לסכנה לכולנו. מה זה סכנה לכולנו? נגיד שבסוף, אחרי איקס שנים, ישחררו 1,000 או 2,000 או 500, לא חשוב, מחבלים, ואז האנשים האלה, חלקם לפחות, לא כולם, יחזרו לטרור ויגרמו לפיגועים. רק היום לא עלינו בירושלים. נהרג עד כמה שנים מותן אדם אחד בפעולה שאחד שאחיו שוחרר בעסקת שליט. אז אם כן, כיוון שכך הדבר, אז הוא יודע, אז הוא רודף. אז מותר לי להרוג אותו שהוא לא יהיה רודף. אבל זה לא כל כך פשוט. קודם, כי הוא רודף באונס. הוא לא רוצה. הוא היה מוכן בשמחה רבה שכל המחבלים משביב ימותו, והוא ילך הביתה. הוא לא רוצה ליפול בשבי. ולכן הוא רודף באונס. ושאלה גדולה, האם ברודף באונס יש דין רודף שמותר להרוג אותו. ב', הוא רודף בגרמה. הוא לא מסכן באופן ישיר. זה לא נניח באונס שאני רואה שהוא הולך להתיישב על כיסא שבו יש כפתור, שיפוצץ משהו ששם יש אנשים. הוא בגרמה. הוא לא יעשה פעולה שתהרוג בן אדם. רק על ידי נפילתו, יהיה מצב שבסופו של דבר ישוחררו מחבלים וזה יכול לסכן אותנו אנשים שונים. רודף בגרמה, שוב, יש מחלוקת גדולה אם הוא רודף או לא. מה שמוסכם, יש לזה גם מאמר גדול שמעוד רבי, הרב ישראלי זכרונו לברכה בארץ חמדה, שרודף באונס ובגרמה, בוודאי שאין לו דין רודף. ולכן ברור שלאיש הזה אין דין רודף, כי הוא לא רוצה, והוא גם לא באופן ישיר מסכן מישהו. אם הוא היה מסכן מישהו באופן ישיר שהוא הולך לפגוע בו, אז אולי היה מקום לדון. לכן ירד מאיתנו הדין הזה שדין רודף. אז נסכם לכאן ואז נגיע קצת למסקנה של הדברים. לא שומע מה? אז את כולם מביאים את הראייה בתינוק שרודף באונס, ומרכוש שמותר לך לזרוק מהאונייה, אם היא עודת לפגוע גם אם זה לא שלך, כי הרכוש רודף זה ודאי בגרמה, הרכוש רודף רק בגרמה, כי הספינה תטבע, אבל גרמה ואונס ביחד, הרודף בתינוק שמותר להרוג אותו, אז יש הרבה דעות שבגלל שהוא לא נפש ממש, ולכן הוא לא רואה, ולכן היא יושבת על המשבר, אסור להרוג אותו. המחלוקת הגדולה שקשורה להפלות, האם מה שמותר להרוג אותו קודם ואסור עכשיו, כי קודם הוא לא נפש, ויושבת על המשבר הוא כבר נפש, וממילא יכול להיות שהפלות אין בהם לא תרצח, בישראל לפחות, בנוח כתוב מפורש בתורה שיש, אבל בישראל, או שלא, שרודף באונס, גם נקרא רודף, אז למה ביושבת על המשבר? כי זה דרכו של עולם. ככה לומד רב חיים מבריסק, ובאמת ככה מסתמכים ואוסרים את ההפלות. אבל זה, לכן אמרתי, זה מחלוקת גדולה רודף באונס. אבל התינוק לא רודף בגרמה. הוא ממש מסכן את האמא בלידתו. רק הוא לא רוצה, הוא לא יודע בכלום. כן? הוא עדיין עסוק בלימוד תורה. לא יודע מתי משכיחים אותה ממנו. אין לו זמן להשתכל לדברים מהצד. אבל הגרמה ואונס לכולי עלמא הוא לא נקרא רודף. זה מוסכם בדבר. אז נסכם מה ראינו פה בדבר הזה. אנחנו בעיקר נסכם את הצד השני, הדיבור הזה. האם מותר לנו לעשות פעולה שיש סיכוי סביר, גבוה, שבו ייפגע החייל של צה"ל כדי למנוע נפילתו בשבי בכל מחיר, גם במחיר פגיעה בו,
כדי שהוא לא ישמש אמצעי בידי האויב. אז אמרנו שיכול להיות לחייל יש היתר סביר מאוד, ככה פשט לשון השולחן ערוך, נראה לי שככה מתכוון גם הגר"א שלא מציין את הש"ך, שלחייל יש היתר להתאבד במקרה כזה. איזה היתר? כתוב גדול, אני חושב שאלה דברים, סליחה שאני מתערב, דברים מסוכנים, זאת אומרת, חייל שחושב שעבוד את לגבול בשבי, מותר לו להתאבד, אני הייתי בסיטואציה כזו מוכרת את יום הכיפורים, איך אפשר להגיד דבר כזה? כתוב כאן במפורש גדול. טוב, אז דבר על שאול, להגיד שחייל שנמצא בסכנה, מותר להתאבד. טוב, אז בואו נלך לאט. קודם מלחמת יום כיפור נופלים בשבי של מדינה, מצבא, שפחות או יותר שומר את חוקי המלחמה. אבל יש בעיה של עינויים. רגע, רגע, לא. בסדר, אז נעזוב רגע את העינויים. לא, זה נשמע כאן, אני מוכרח להגיד את זה. לא, לא, אז אני אגיד עוד פעם. אם נופלים בשבי של מדינה נורמלית, מצרים, כמה שהיא עדיין מדינה נורמלית, היא לוקחת שבויים, מדווחת לצלב האדום, מייחו קצת, צלב האדום מבקר אותם, עושים חילופי שבויים, לא משתמשת בחייל כאמצעי לחץ. לכן גם אנחנו לא נפגע בחייל שעומד ליפול בשבי של מדינה, גם לא נפיל נוח חניבל במקרה כזה. אנחנו מדברים על ארגוני טרור, יכול להיות שמדינה כמו סוריה היא סוג של מדינת טרור, אם כי גם הם בסוף, זה דבר אחד. דבר שני, מה שאתה אומר גדול. אז השאלה היא מה זה גדול? זה תמיד השאלה. גדול זה גדול בתורה? גדול זה... תמיד שאלה מה זה גדול. בוא נגיד ככה, אם מפקד האוגדה עומד ליפול בשבי, הוא בור ועם הארץ מוחלט, אז הוא גדול? אז כן, מפקד אוגדה, תת אלוף ליפול בשבי? אלוף הפיקוד בטח גדול, נכון? אז אנחנו רואים שגדול הוא לא שאלה של גדלות שאנחנו מודדים אותה בגדלות הרוחנית הנורמלית. בכלל, לעזרת מורי ורבי רב שמזל לאורבך, זכרונו לברכה, היה תמיד אומר לנו שאין דוחים נפש לפני נפש. מה הפירוש היה אומר? יושב פה הגאון מווילנה, בן 16, כבר יודע את כל התורה כולה. הכל הוא יודע. הגאון מווילנה. בישיבות אומרים שהגאון מווילנה רצה לעשות גולם כשהוא היה בן 9. אבל מהשמיים אמרו שלא יעשה את זה כי הוא לא בר מצווה, זה לא יפה. השואלים, אז למה הוא לא עשה גולם כשהוא היה בר מצווה? אמרים, אז זה כבר היה מעשה ילדות. הוא היה לו זמן להתעסק עם שטויות כאלה, עשה וללמוד, אז מה הוא יעשה? אז הגאון מווילנה, בן 15, בן 16, הולך למות, יש פה תרח זקן, כל ימיו ישב בכלא על עבירות, אחד יותר חמורה מהשנייה. הוא גם חולה סרטן, הולך למות ממילא בתוך זמן קצר, ואפשר על ידי לקחת איבר ממנו לצאת את הגאון מווילנה. אין נוחים נפש לפני נפש, אסור לעשות את זה. מה רואים שאפילו התורה, שארוכה מני ארץ ועמוקה מני ים, היא לא סרגל מספיק גדול למדוד נפש של אדם בישראל. אז מה זה אדם גדול? אני חושב שנפילתו של חייל בשבי, זה במציאות שלנו גדול. כי חייל, אם הם לוקחים חייל שבוי, זאת אומרת, אני אגיד את זה ככה, הרי כולנו בתוך עמנו אנו חיים, כן? אם חלילה היה נגמר מבצע צוק איתן עם שניים, שלושה חיילים שבויים חיים בידי החמאס, לא היה מקום להתווכח אפילו בעיתונים, כולם היו יודעים שהם ניצחו. זה האמת, זאת אומרת, גמרנו, הכל היה אחרת. מאז ועד שיגמר המשא ומתן על הנמל הימי ושדה תעופה הבינלאומי האווירי וכל שאר הדברים בעזה, הכל היה בדרך אחרת. כי היו שניים, שלושה אנשים שיש להם הורים ודודים ודודות וחברים וחברות וסביבה שהולכת ומתרחבת ומתרחבת וכדומה. וכולנו בצדק, היינו אומרים מי שברך כל שבת, שישחררו אותם. וזה לא היה יורד לדעת. לכן אני חושב שהמושג גדול, מושג, זאת אומרת, איך אומר בגמרא אותו, אם ינצחוני, תאמרו קטן שבחרבנו ניצחתם. התלוי באיזה נסיבות, בנסיבות כאלה חייל במדים הוא גדול, כי זה מה שהם רוצים, זה מה שהם רוצים בעניין. ואני שוב מדגיש, כמובן, מדובר אך ורק כאשר יש, כאשר המדינה רואה את המצב כמצב כזה, ולכן היא אומרת שיהיה נוח הניבל, היא מורה גם לחיילים לעשות את הדבר הזה. אבל לא סתם שבן אדם חושב שאולי מי יודע מה יקרה, ובוודאי שלא כשנופלים בשבי של מדינה, גם אם מדינת ערב שהם בדרך עושים דברים לא בסדר, אבל בסוף יהיה צלב אדום, יחזירו אותו וכדומה, זה לא אותו דבר, זה משהו אחר לגמרי.
זה לא סתם, אומר ראש ממשלתנו בצדק, שחמאס ודאעש שני ענפים מאותו עץ ומאותה התנהגות. רק שלחמאס יש קופירייט, כמו שאמרו קודם, יותר טוב, יחסי ציבור יותר טובים. אבל בסוף זה אותו דבר בדיוק, זה לא הבדל בצורה שלו. קודם יש שאלה בכלל אם מותר לאדם. אז לא, לא מתאבד, הוא מסכן. אז יש מחלוקת אם מותר לאדם. אז יש מחלוקת, הרי אתה יודע, בין הירושלמי, אם אנחנו פוסקים כמו הירושלמי או לא, מותר לאדם לסכן את עצמו, אפילו להציל עבר של חברו, בטח להציל את חברו עצמו, והפוסקים יש אמרו שהבבלי לא מביא את זה, זה לא עלה לך. אבל איפה שתפקידו, למה גם זה שוטר? הוא לא מלחמה, שוטר, רואה שוט בבנק, נכנס בשביל שלא יהיה שוט בבנק. קבאי, רואה שריפה בבית, נכנס פנימה, למרות שקבאים נרגים. לפעמים, אבל זה קורה. למה? כדי שלא, אולי יש תינוק בבית. למה מותר? כי זה תפקידו. אז כשזה תפקידו, יש דין מיוחד שמותר. לא רק בגלל מלחמה. מלחמה, אם מתיר דברים, הוא מתיר דברים אחרת, לא בדבר הזה. אבל אני חושב שאתה צודק בשאלה שלך, תראה, אני צריך רק לסכם את הדברים. אז אמרנו שגם אם נמצא היתר בדבר הזה לחייל עצמו, שהוא רואה שהוא הולך ליפול בשבי של... הוא מחבלי, והוא יודע, אני מסכים מאוד עם מה שאתה אומר, הוא יודע שהפקודה בצבא להפעיל נוח חניבל, ואם זה היה חבר שלו, הוא היה יורה בכל מקרה, או לפחות זאת הייתה הפקודה, אז יכול להיות שאם יש לו עוד רימון אחד, הוא יכול לפוצץ את עצמו מסוג של שמשון הגיבור, שאני לא יודע למה ממנו לא מביאים ראיה, של תמות נפשי עם פלישתים וכדומה. אבל להרוג אותו זה כבר לא תרצח, ופה הבעיה הרבה יותר גדולה. אבל אני מסכים פחות או יותר עם הדבר הזה. אני חושב שפה העניין הוא דבר אחר. זה נשק אסטרטגי. כלומר, זה חלק ממשימות המלחמה. נפילת חייל בקרב עם ארגון טרור, בידי ארגון הטרור, הוא הפסד מלחמתי. אז כמו שאם אני יודע שאני צריך, אני המפקד יודע, הפלוגה שלי צריכה להגן על נחל עוז, ויש פה חדירה של מחבלים, ואם אני אשלח את הפלוגה למנוע מהמחבלים האלה להשיג הישג, אפילו לא הישג של הריגת אנשים, לא פיקוח נפש, הישג שמכבשו וישימו דגל של חמאס על היישוב. אני אשלח את האנשים גם אני יודע שחלק יהרגו, כי זו המשימה שלי במלחמה. ואם אמרו לי, אני צריך לכבוש את הגבעה הזו, אני אכבוש אותה, גם אם אני יודע, כמו שכולנו יודעים במלחמה, ויש גם הערכות, כמובן בערבון מוגבל, מה המחיר שזה יעלה, אבל כולנו יודעים שזה יעלה מחיר, כל מלחמה תעלה מחיר, ובאיזשהו דרך. כמו שבחינת ההלכה, ברור שמותר למדינת ישראל לצאת במלחמה בלבנון, כשחוטפים שלושה חיילים. למרות שכל אחד מבין שיהרגו חיילים במלחמה הזאת. אבל לא מישהו פגע בריבונות שלנו, זה מותר לנו לצאת למלחמה. זה חלק מהסמכות שיש לשלטון. הרב קוק כותב במשפט כהן, שכל שלטון שעם ממנה עליו, יש לו לדברים מסוימים דין מלך. יש לו דין מלך. אני אגב לכן טועה שלממשלה מותר לשחרר מחבלים כדי לבדות שבוי. מותר לה. הם פודים שבויים יותר מדיניהם, באותו משנה כתוב, שגם אין, לא מבריחים שבויים, אסור לשחרר אותם. אבל כל אחד מבין שמותר למדינה לנקוט בפעולה צבאית, לשחרר שבויים. כי זה דין שנאמר ליחיד, לקהילה. למדינה יש מעמד אחר. ואם המדינה רואה בדבר הזה, עכשיו מדינה יכולה לטעות, כמו שכל אחד יכול לטעות, גם מדינה יכולה לטעות. רק הריבון של העולם לא טועה. אבל האנשים טועים, גם מדינות טועות, וגם מדינת ישראל יכולה לטעות, וגם שאול המלך יכול לטעות, ואפילו דוד המלך יכול לטעות. כולם יכולים לטעות, המדינה יכולה לשחרר יותר מדי שבויים, שזה לא היה נכון, זה לא אומר שההחלטה נכונה, זה שההחלטה בסמכות לא אומרת שהיא נכונה, כמובן. יכול מאוד להיות, דעתי גם סביר, שההחלטה לא נכונה, אבל זה לא אומר שהיא לא מבחינה הלכתית, לגיטימית, זה הבדל גדול. אי אפשר לשלול ממדינה את הסמכות שלה, אותו דבר פה, ברגע שהמדינה, לכן זה לא שאלה של יחיד, ברגע שהמדינה רואה שיש פה ערך אסטרטגי של המדינה,
זה דבר שבשבילו אני מוכן לשלוח 10 חיילים לתוך בית לנסות לשחרר את השבוי הזה, גם אם אני יודע שמרב השביעות שמתוך 10 חיילים האלה 3 יהרגו, אז ממילא מותר לי גם להגיד, תהרגו גם אותו. זה חלק מן הסמכות של מדינה וצבא לקבוע. זה לא הסמכות של אדם היחיד, ברור, שהוא עושה את החשבונות האלה. לא, אתה התורה צבחה אותה לא תרצח, ובעד הקף שדרחמון אלם על האחר הקודש ברוך הוא מנהל את העולם, לא אנחנו. אבל במדינה, התורה נתנה למדינה את הסמכות לנהל את הדברים, סוג של סמכות של מלך, כמו שקורא לרבי משפט כהן. לכן אם מדינה מחליטה, אנחנו צריכים לבצע את ההחלטה של המדינה. ואם המדינה אומרת לחיילים, היא לא אומרת חלילה תראו להרוג בשבוי, היא אומרת תנקטו כל האמצעים לעצור את החוליה הזו, גם על ידי שיקון חייו של השבוי חלילה. אז מותר לדעתי מבחינת ההלכה, ואפילו חובה, לעשות את הדבר הזה, כמו שהפקודה אומרת והצפתה. זהו, מקוצר הזמן נסיים פה ושוב... לקחת פצצה ממטוס על המקום שהחייל נמצא ולהפליד אותו? אם זאת הפקודה הצבאית, אני לא בטוח שזאת הפקודה הצבאית, אבל אם זאת הפקודה הצבאית... זה יהיה להציע אותו לקרות. כן, אין לה חינם. אין לה חינם, נכון בהחלט. אם זאת הפקודה הצבאית, אז זה יהיה מותר. ולכן אתה מבין שבקל וחומר, אגב זה לדעתי היסוד, מה שהמשפט הבינלאומי אומר, הוא אומר, מותר לך לפגוע באזרחים, במידה ואין דרך אחרת להשגת יעד צבאי חיוני. ואנחנו אומרים, אם אני מוכן שחיילים שלי יארגו להשגת היעד, זה יעד חיוני. אין לי דרך אחרת. אם אני יכול במקום לתקוף מישר, לתקוף מסביב, ולא יארגו יותר חיילים ולא יארגו אזרחים, מה טוב ומה נעים. אבל זה מה יש? זה מה יש. כיוון שפה אני מוכן שגם חייל שלי יארג, מותר לי גם להרוג אזרחים של האויב בקל וחומר. כי זו משימה חיונית שאני קבעתי כמשימה חיונית ביעדים שלי, בנסיבות שאנחנו נלחמים נגד... עכשיו, יכול להיות שאנחנו טועים, והטרוריסטים ייקחו אותו ויוציאו אותו לפיקניק וישחררו אותו מיד, אז טועים, טעויות קורים תמיד, זה לא משנה, הסבירות שפה אנחנו טועים היא קטנה מאוד, אבל עדיין זה ההחלטה שגם נותנת את הלגימיטיזציה בקל וחומר לפגיעה באויב, גם באזרחים של האויב, באיזושהי דרך. כי לנו זה משימה חיונית שחייל שלנו לא ייפול בידי האויב שיש לנו. וממילא מבחינת ההלכה, למדינה מותר להחליט, לסכן גם את חייליו בדרך הזו שיש בהם. ולכן לדעתי הדבר הזה מותר ולגיטימי, וחייל חייב לבצע את הוראה הזו אם הוא מקבל אותה. וכמובן שכולנו מתפללים שלא נזדקק, שזה יהיה כמו בן שורר ומותר ירדיף את הלמשיכה, שרק יגדיל תורה ויעדיר וכדומה. ושוב תודה רבה לראש הישיבה, לבנים ולכולכם.